כבר חודש שעסקים קטנים רבים סגורים, אבל החובות לספקים, תשלומי הסחירות ועוד לא נעצרו, והסיוע מהמדינה בינתיים מגיע מעט מדי ומאוחר מדי. מפה מאחורה יש לי חנות, כן. אני כל החיים עובד ומיעוט פסח הכל. כמויות של פסח חילקתי לאנשים מתנה, הצאתי מהכיס שלי זה 20,000 שקל. השבוע החנויות נפתחו שוב, אבל הכללים החדשים יש גם לא מעט יוצאים מן הכלל. המסעדות ובתי הקפה, חנויות הבגדים והצעצועים ושירותי היופי והטיפוח הם רק חלק מהרשימה של המקומות שעדיין לא מורשים לחזור לפעילות. אבל לחלקם אין ממש ברירה. שם יעשה לנו בעיות. עוברים הרבה? רק 50. קיבלתם כנסות כבר? יש מי שבמצב הקיים החליטו לפתוח את העסק שלא כחוק כדי להמשיך להתפרנס. פחות מחצי חלב? בבקשה. יש לך פה חסים וסוכר ו... סטיררים. תודה. אם יבוא שוטר, הוא לא יגיד שזאת התפעלות? שיגיד מה שהוא רוצה, אני אגיד לך את האמת. הרבה יותר נוח באבוקבי. מה הוא יגיד לי? ירון פתח את בית הקפה סונדר לפני כשנתיים בשוק הכרמל. בשביל קפה ומאפה לא משתלם להפעיל שירות משלוחים, אז הדרך היחידה שלו להתפרנס כיום היא להמשיך למכור גם במקום. כמה כוס קפה כזה עולה? היא עולה 11 שקלים. בשביל 11 שקלים לכוס קפה שווה לקחת את הסיכון של קנס של אלפי שקלים? האמת שכן, יש סיכון, אבל זה לא רק עניין של הכסף. זה עניין של לצאת מהבית, קצת לעבוד, קצת לראות אנשים, קצת לדבר. על הנביר, מה נשמע? אבל גם הכסף הוא בכל זאת עניין. הבעיה הכלכלית מדיגה את ירון אפילו יותר מלעבור על החוק. לא לבוא לעבוד זה הסיכון הכי גדול בעיניי. כי שוב פעם, נשארים בבית בלי הכנסה בכלל, אז זה בעצם מינוס על מינוס על מינוס. ה-6,000 שח שנותנים מענק לא לכולם, רק לחלקם, וגם מזה מורידים מיסים, עד כמה שזה אבסורד, זה אפילו לא מכסה את הסחירות, כאילו, אין מה לעשות עם זה. אם אתה לא מוכר לנו משלוחים, מה זאת אומרת? משלוחים מותר, נכון, אין בעיה. בסדר גמור. אנשים מתקשרים, אנחנו עושים משלוח. עושים להם את המשלוח קרוב, לא עד הבית. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם בן אדם מתקשר, אפשר לבקש ממנו להגיע ליום טוב פינת אשכון, או לאשכון 36, ואז מוצאים למשלוח, כי אין עובדים, אין מי שיעשה את השליחויות. שוטרים וכוחות צבא מגיעים לכאן בכל יום כמה פעמים. לא, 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 אני באתי לסדר. אני כל השבוע לא הייתי פה בכלל. אתה עומדת מספר 9. לא, בסדר. זה דבר מטומטם, אתה... הרי כל החנויות צעצועים ומכשירי טבע, אתה מבין? איפה אנחנו נמצאים? בוא תיכנס איתי רגע רק לחנות, תסתכל. בסדר? עזוב, עזוב. זה מה שאתה... בסדר, בסדר, תירגע. תירגע. גם שלמה ספק פועל על פי החוק. בחנות שלו צעצועים שאסורים למכירה, ומכשירי כתיבה שמותרים. כל החלק הזה, כל זה מכשירי כתיבה. מה עושים? מנסים להבליט בשלט גדול את מה שכדאי, ומקווים לטוב. שאנשים לא יבואו לקנות צעצועים, כי אז יבואו עוד ועוד ועוד, יבינו שיש איזה חנות צעצועים פתוחה, ואז אין לנו פה התקהלות. אין בעיות. אנחנו רוצים למנוע את זה. יהיה טוב, מה אני אגיד לך? ביי חברים. ביי. אני לא אופיס דיפו שיש לי 1,000 מטר. יש לי 40 מטר, אני חי מזה. ומה עם מכוני היופי? נראה שכאשר חשבונות הבנק שלהם מתרוקנים, הפיתוי לעבור על החוק גדל. אליי מתקשרים בין 20-30 לקוחות ביום, בוא תספר אותי, בוא תספר אותי. אנשים נהיים שיער לבן, עוד מעט לא יהיו בלונדיניות במדינה. ספרים, קוסמטיקאיות ומניקוריסטיות ששוחחנו עמם, סיפרו כי למרות האיסור על פתיחת העסק, החלו לקבל לקוחות בבית או להגיע אליהם. אנחנו לא עובדים, יושבים בבית, לא מתפרנסים, יש כאלה שאין להם כסף ללכת למכולת, והם מתלבטים לבוא לפתוח את המספרה ולהידבק בקורונה, להיות חולים בקורונה, למות מקורונה או למות ברעב. מאז החלו המגבלות על פעילות העסקים, רשמה המשטרה 1,120 כנסות לחנויות ולבתי עסק על פעילות בניגוד להנחיות. בעקבות החשש מכך, הם סרבו להתייצב מול המצלמה. מי שמפסיד כרגע מאותם הספרים שעובדים בבתים, זה קודם כל הספרים עצמם שעלולים להיות חולים. אותם הלקוחות שמבקשים מהם לבוא לספר אותם בבית, הם הראשונים שידבקו ויהיו חולים.
ומי שמפסיד הכי הרבה זה המדינה, למה הם עובדים בשחור, הם לא רושמים בקופה, הם לא מוציאים קבלות, אולי הם חכמים, אני לא יודע. הם לא משלמים מע"מ, לא משלמים מס הכנסה, לא משלמים ביטוח לאומי. שר האוצר כחלון הגיב היום על התופעה הזאת בישיבת הממשלה ואמר, הציבור מתפוצץ, צריך לקיים דיון רציני ולטפל בפתיחת עסקים שגם ככה עובדים בשחור. צריך לעשות את התו הסגול עם הנחיות לאיסוף עצמי למסעדות, לאשר למספרות ועוד להיפתח, ובהקדם. ולקראת הבשורה הזאת, גם עסקים שעדיין מתעזרים בסבלנות ולא עובדים, החלו להיערך בשלל דרכים יצירתיות כדי להצליח לחסות כמה שיותר מהר את הבור הכלכלי. ככל שהם עברו, הבנו שהחזרה ליום שאחרי לא תהיה דומה לאיך שנכנסנו למציאות הקורונה. אנשים התנהגו שונה, אנשים פחות ירצו לשבת בסביבה אומה. אני לא יודע אם כל הלפטופיסטים שישבו בשולחן שמאחוריי ירצו לחזור בפנים ולשבת על הלפטופים כל היום. גם כשזה יהיה מותר בחוק. גם כשיהיה מותר בחוק. כדי להתאים את המוסד התל אביבי הוותיק, תחתית, למציאות החדשה, החלו לשלוח שם שאלונים למעגל הלקוחות הקבועים, שבודקים איך תשפיע הקורונה על ביקוריהם בבית הקפה. ברמה הכלכלית, באיזה מצב הם יחזרו, אם רואים את עצמם חוזרים לשבת באותה תדירות כמו קודם. מבחינת אם יעדיפו שהאוכל ימשיך להיות מוכן על המקום, או שבסוף יהיו סנדוויצ'ים מוכנים ואוכל מוכן. יכול להיות שאנשים יעדיפו, לא, אני רוצה לבוא, לקחת, ללכת, לא רוצה לחכות, גם לא רוצה. עכשיו, בתחתית, אם באים לטקווי, באים מזמינים, ולוקח 10 דקות עד שאוכל מוכן. אנשים לא ירצו לעמוד 10 דקות אולי. בתור זה גם באו הרבה שאלות על עניין של משלוחים. אבל עניין של, של טקווי, ואם הם ירצו אפליקציה ש, שתיתן להם יכולת לשמור מקום בתחתית, משהו שגם לא היה. אני לא בא ומבטיח שכל מה ששאלתי באמת יקרה. אני לא, יכול להיות שאנחנו נבין מהר מאוד שמה שאנשים רוצים זה תשפיעו חזרה. הן בתי העסק שחזרו לפעילות באופן חוקי או פיראטי, הן אלו שעדיין סגורים, מבינים שיערך זמן רב עד שהעסקים יחזרו להיות כרגיל, וכך גם הפרנסה שלהם.